ג'ופן. למה אני תמיד נתקע בסרטונים? למה? למה תמיד יש לי איתה? לא משנה. היי אנשים, מה קורה? זה צ'ופן, אני מיכל. היום אני פשוט אדבר איתכם, כי אני אוהבת לדבר איתכם. אז כן, אני אוכלת את הקורנפלקס הזה, שהבאתי אותו כדי להראות לכם את זה במצלמה, כי זה הקורנפלקס הכי אוהב עליי. בדרך כלל אני ממליצה על איפור, והפעם אני ממליצה על אוכל, אז זה ממש מוזר. קוראים לזה וואפל קריפס. כן. וזה sweetened multi grain cereal. כן. זה ממש זה ממש מתוק, ואני ממש אוהבת את זה, זה כזה ריבועים כאלה. אני אוהבת שזה כזה, אם אתם רואים, אני אוהבת שזה קווץ', זה בעצם צהוב. מי שבצבא יבין, צהוב, לא. בקיצור, ואני ממש אוהבת את זה. אני מסוגלת לאכול את זה מול המצלמה ולהתאמן, פשוט להתעלם מהסרטון. אני מאוהבת בזה. וואי. דבש כזה. לא יודעת. קיצר, בוא נתחיל בסרטון. לא מכובד לאכול ליד המצלמה. ליד. מול המצלמה. אם גרמתי לכם לאהוב את זה ואתם עכשיו הולכים לקנות את זה, הצלחתי. בקיצור. כשהיינו ילדים קטנים, היינו עובדים על אנשים ממספרים חסויים. היה לנו כל כך משעמם, שפשוט, מה נעשה? יש לך מספר של מישהו שאתה שונא? כן, יאללה, בוא נעבוד עליי. נעבוד עליי. בוא נעבוד עליו. יאללה, בוא נעבוד עליו. ואז פשוט, טה-טה-טה-טה-טה. הלו? שלום, מדברים מערוץ הילדים. רצינו להגיד לך שאנחנו ממש רוצים שתבוא לתוכנית שלנו. אנחנו מתים עליך, אתה תותח. וואי, אתה חייב להיות מנחה בערוץ הילדים. ואז בצד השני בטלפון, אולי תפסיקו לעבוד עליי? או נגיד, הלו? אני רוצה אותך, אני אוהב אותך. את יכולה לבוא אליי? זה בעצם אומר שהם קיבלו את הפלאפון. תמיד במסיבות כיתה, או בימי הולדת, יש את הבן אדם הזה שפשוט לוקח בקבוק של קולה או בקבוק של מיץ פטל ואומר בוא נעשה אמת או חובה. כן, ואתם כולה בני 9. או למשל, יש את המשחק הזה נשיקה סתירה, מי שלא מכיר, פשוט צריך לפנות. אם הם פונים לאותו צד זה אומר נשיקה, ואם הם פונים לצד הפוך זה סתירה. אתם יודעים מה? אני לא זוכרת את החוקים, אבל אני רק זוכרת שנשיקה וסתירה, נשיקה סתירה, היה משחק ממש דפוק, ואני אף פעם לא הייתי משתתפת בחרה הזה. ובואו לא נשכח את ימי כיפור. אם אתה חילוני, אז יום כיפור בשבילך כשהיית ילד קטן, היה פשוט להכין את האופניים כמה ימים לפני, או את הקורקינט, ופשוט לרכב ביום כיפור על האופניים או על הקורקינט. אני כבר לא זוכרת מתי פעם אחרונה עשיתי את זה, כי אני פשוט שמה כל יום כיפור, אז זה באמת נוסטלגיה. פורים. פעם הייתי מתחפשת בפורים. את האמת שעד היום אני מתחפשת, פשוט עכשיו לא כל כך, כי אני בצבא. בוא נגיד שאני הייתי תמיד בין אלה שמתחפשים לתחפושות מצחיקות. אף פעם לא התחפשתי למשהו סקסי. תמיד הבנות מהכיתה שלי היו מתחפשות לכל מיני דברים סקסיים, כזה יפה וחתולה יפה ומתוקה, ואני הייתי מתחפשת לליצן מגעיל ושמן. ואני לא אשכח, בעצם אני לא זוכרת למה כשהייתי ילדה קטנה הייתי משחקת בבובות. כאילו בנים היו משחקים בחיילים, באופנועים, whatever, ובנות היו משחקות בברץ, בברבי. אני יותר אהבתי ברץ, ברץ לשלטון, רק אומרת, קלוי בהעדפה, אין על קלוי, הבלונדינית למי שלא יודע. איך אהבתי לשחק בבובות? אני לא מבינה. אני היום בכלל לא, פשוט לא. ופעם גם היינו משחקים בתופסת, במחבואים, בקלאס, ובדברים שאני אומרת לעצמי, איך נהניתי מזה? משחקי מחשב, פעם, בתור ילדה ממש ממש קטנה, אולי בת 10, הייתי מכורה למשחקי מחשב. היום אני פשוט לא מוצאת בזה עניין, אני אפילו לא מורידה משחקים לפלאפון שלי. אולי כי אני בן אדם משעמם. משחקי תפקידים. אחד הדברים שהכי אהבנו לשחק בבית ספר, בהפסקות, זה היה, אני למשל עם חברות שלי, היינו כאילו מדמות את עצמנו גיבורות על, בנות הפאורפאף ודברים כאלה. כל אחת הייתה משחקת מישהי, והיינו בעצם ממש פדיחות אש, כאילו פתאום אני לא מיכל, פתאום אני בלוסום מבנות הפאורפאף, וזה היה כאילו, מה חשוב?
חשבתי לעצמי. מה? משחקי קלפים. אני לא יודעת אם עד היום זה מקובל, אבל פעם זה היה ממש מקובל. היה לנו המורדים, קטנטנות, פינת אור, הכל כאן זה לנובלות, הכל קלפים. לבנים זה היה כדורגל, מהפיפה, ביפה הזה שלהם, whatever. ואני חושבת שזה פשוט בזבוז של כסף. מה שכן, היינו נהנים להפוך את כל בית ספר לקזינו אחד שלם. גוגויים, וואו! נראה לי אם אני אגיד גוגויים, אתם אפילו לא תדעו מה זה. קיצר, משחקים עם הגוגויים, גם מפגר. אולי כי תמיד הייתי מפסידה. מפגשים כיתתיים. עכשיו, אני הייתי מהחננות האלה, שאו שלא לא היו מזמינים אותם למפגשים כיתתיים, או שהיו מגלים איכשהו על המפגשים והולכים ללא הזמנה, או שפשוט הייתי הולכת למפגשים עם החברים האמיתיים שלי. מפגשים כיתתיים זה פשוט, אני זוכרת את כל הכיתה, באים ויושבים ביחד באיזשהו גן שעשועים ביישוב, מדברים, מרחלים, ואת האמת שלא עשינו שום דבר, פשוט היינו בגן שעשועים וכן. ועובדים על אנשים מחסוי. אם כבר מדברים על חנונים ומקובלים, אז תמיד יש את ה... במסיבות, את ה... לפחות פעם כשהייתי קטנה, אז כשאתה קטן אתה מתלהב מסלואו, תמיד הבנות היו רוצות במסיבות, או תשים מוזיקה עדינה, תשים שירים מרגשים ורומנטיים. למה? כי הן היו רוצות שהבנים הזמינו אותם לסלואו. אני תמיד הייתי בין הבנות האלה שהן בצד, שהן לא רוקדות עם אף אחד, רוקדות עם עצמן או רוקדות עם חברה. הייתי לוקחת חברה ואומרת בוא נעשה סלואו. והבנים ישר כזה, אין לנו כוח למוזיקה הזאת, והם ישר כזה, די-ג'יי, תשים לנו קצת טרנס. הבנים זה טרנס, הבנות זה... זה... דיכאון, זה... כן... לא מבינה למה עשיתי את הסרטון הזה. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ו... ושתהנו. שנהניתם מהסרטון. ביי ביי.